שלום לכל המאזינים, אנחנו בכל האוניברסיטה, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. ברוכים הבאים לפודקאסט נבואות שהתגשמו, שבו אשוחח על נבואות יהודיות שניתנו בעת העתיקה והתממשו בעת המודרנית. בפרק הזה ארח את הרב עמיחי שוקרון, והיום נדבר על נבואה שנמסרה בתורה בספר דברים, פרק ל' פסוק ג'. בנבואה זו נאמר שעם ישראל יוגלה מארצו, ושלאחר מכן אלוקים יקבץ אותם חזרה מהגלות לארץ ישראל. כדי לעזור לנו להבין את הנבואה נמצא איתי באולפן הרב עמיחי שוקרון, רב באיגוד רבני קהילות. שלום כבוד הרב, לפני שנמשיך הייתי רוצה לשאול אותך שאלה אישית, לדוגמה, האם יש מצווה מסוימת שהיא חביבה במיוחד בעיניך? שלום ירין ושלום למאזינים. האמת שבהקשר שלנו, מצוות ארץ ישראל, מצווה זה מלשון ציווי. אבל ארץ ישראל זאת זכות עצומה, שאני מרגיש שזכיתי בה בזכות ההורים שלי, שמסרו את הנפש כדי להגיע לפה לארץ, ויש לי את הזכות להיות פה בארץ ישראל. אז זו גם מצווה, אבל בעיקר זכות עצומה שאנחנו חיים בגן עדן הזה, שהקדוש ברוך הוא סידר לנו. יפה, יפה מאוד. תוכל להציג ובמידת הצורך לבאר את הנבואה שעליה אנחנו מדברים? האמת שזו אחת הנבואות הכי קשות שיש. הנבואה שאתה מדבר עליה, זה הנבואה כבר של אחרי הגלות. אבל הנבואה הראשונה, והפיצך אדוני בכל העמים, מקצה הארץ עד קצה הארץ. בכל העמים, מקצה הארץ ועד קצה הארץ. זה ממש נבואה קשה מאוד. אימפריות גדולות כמו בבל, אשור, רומי, היו מגלות את העמים ממקום למקום כעונש על מרידה וכדומה, כי הם הבינו שאם אתה מגלה את העם מארצו, הוא מתפורר ולא נשאר ממנו כלום. החסד הגדול שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה שיש המשך לנבואה, וזאת הנבואה שהזכרת קודם, ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, אי אפשר לגלות לקצה השמיים, רק לקצה הארץ. אבל הנבואה אומרת, אפילו בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך. והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ, אשר ירשו אבותיך וירשת והיטיבך מאבותיך. לא רק שאתם תשובו לארץ אבותיכם, והיטיבך מאבותיך, יהיה לך יותר טוב ממה שהיה לאבותיך. אנחנו לא מצפים שיהיה לנו כמו שהיה אצל שלמה המלך ואצל דוד המלך, אלא יותר טוב מזה, הרבה יותר טוב מזה. עד כמה זה נדיר שהעם יוגלה וישוב לארצו? אז האמת שאתה שואל שאלה היסטורית, ואני לא היסטוריון, אבל יש היסטוריון בשם ארנולד טוינבי, והוא כתב ככה, וזה ציטוט: שמירת הזהות הלאומית מצד אומה ללא עצמאות מדינית, ללא שפה מדוברת אחידה, אומה שאינה מרוכזת, אלא מפוזרת על כל קצוות תבל, ולמול רדיפות נוראות רצופות, זוהי תופעה כה לא רציונלית שלמולה ניצב כל היסטוריון פעור פה. אומר לנו פה טוינבי, אין חיה כזאת, אין דבר כזה, מעולם לא היה דבר כזה. עם שיהיה מפוזר בכל כך הרבה ארצות, ונרדף. זאת אומרת, היה לנו מאוד קל, לפני 500 שנה, רצית לחיות, פשוט מאוד, התנצרת. רדפו אותנו, אל תהיו יהודים. זה כמובן רק דוגמה על האינקוויזיציה וגירוש ספרד. יש עוד אין ספור דוגמאות כאלה. על מועדין, לפני 800 שנה, בספרד ובצפון אפריקה. רק תתאסלם ונניח לך לנפשך. היה לנו כל כך קל להפסיק להיות יהודים ולהתחיל לחיות. היינו כל כך נרדפים, שהכי הגיוני שעם השנים פשוט לא יהיו יותר יהודים. אבל זה לא קרה. לא רק שזה לא קרה, אלא שהעם הזה חזר לתחייה. אחרי שהיינו כבר כלום שבכלום. יחזקאל בנבואה שלו, הוא מביא משל, הוא קורא לזה עצמות יבשות. עצמות יבשות, אין בהם שום לחלוכית בשר, אין בהם כבר כלום. אין סיכוי שאתה עושה החייאה לעצמות. ככה האומה שלנו הייתה נראית. עצמות יבשות, מפוזרות ולא קשורים אחד לשני, ואין חיות לאומית. ואף על פי כן, פתאום קורמים עור וגידים, וחוזרים להיות אומה.
אנחנו יושבים פה, אני לא יודע מאיפה ההורים שלך, אני יודע מאיפה ההורים שלי, ההורים של הרבה אנשים שאני מכיר, אלה מתימן ואלה מאפריקה וממקומות אחרים, כל אחד מהמקום שלו, רוסיה ומרוקו, ואלג'יריה ואנגליה, ומכל המקומות, לא רק שהתחברו למקום אחד, שמרו על הזהות היהודית. זה פלא עצום שאין כמותו. מסכים איתך. לאיזו גלות בעצם הנבואה מתייחסת? גלות בבל, גלות רומא או גלות אחרת? זאת שאלה גדולה. אני מניח שכשגלו לגלות בבל, הניחו שמדובר על הגלות הזאת, וקיוו שבסוף הגלות הזאת זאת תהיה הגלות האחרונה. למרות שכתוב מקצה הארץ ועד קצה הארץ, בבל זה לא כל כך כל הקצוות, ככה קיוו, והכוזרי, כתב אותו רבי יהודה הלוי, ספר הכוזרי, הוא כותב שמה שאם באמת היו חוזרים בהצהרת כורש, עם ישראל היה חוזר מבבל, זאת הייתה הגלות האחרונה. אבל לצערנו חזרנו מתי מעט, 10 יוחסין עלו מבבל, האנשים הכי פחותים, הכי הפושעים, האלה, כל מיני אנשים שלא היה להם ייחוס, לא היה להם משפחה, לא היה להם כסף, לא היה להם מה להפסיד בעצם, הם אלה שעלו מבבל. הפסדנו את ההזדמנות של ההצהרה לעלות לארץ ישראל, הצהרת כורש, ובעצם בזה גזרנו על עצמנו גלות נוספת. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח שהגלות השנייה היא תהיה גלות אחרונה. לכן אני יודע שהיום כשאנחנו בארץ ישראל זה ממש לתמיד. הייתי בבנק לפני כמה שנים, שאלה אותי היועצת תיקי השקעות, היא אומרת לי אולי כדאי לך להשקיע קצת בארצות אחרות, אם חס וחלילה מדינת ישראל תפשוט את הרגל. אמרתי לה, גברת, אני אדם מאמין, מדינת ישראל לא תפשוט את הרגל. אין דבר כזה. אין חורבן בית המקדש השלישי, אין מלחמת אחים שתפרק את המדינה, אין דבר שיחזיר אותנו לגלות. אנחנו פה לעולם. איזה מהמורות נעבור, זה תלוי בנו. אבל זה שלא נגלה עוד פעם, זאת הבטחה שמופיעה כבר בספר עמוס בפרק ט'. מה הציטוט אם אפשר עכשיו? בספר עמוס בפרק ט' כתוב כך: ושבתי את שבות עמי ישראל, ובנו ערים נשמות וישבו, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, ונטעו חרמים ושתו את יינם, ועשו גנות, ואכלו את פריהם, זה כל מה שאנחנו עושים עכשיו, ברוך השם, זכינו לזה. ונטעתים על אדמתם, אנחנו עכשיו בחודש שבט, חודש של הנטיעות, הקדוש ברוך הוא נוטע אותנו על אדמתנו, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם, אשר נתתי להם, אמר אדוני אלוהיך. הקדוש ברוך הוא אומר, לא ינטשו עוד, לא תהיה עוד גלות. אחרי שהם ישבו ויחזרו וכו' וכו', אין יותר גלות נוספת. אנחנו רואים בעינינו את קיבוץ הגלויות המופלא, לא הוצאת עם אחד אחרי 200 ממצרים לארץ ישראל. הוצאת עם אחד מ200 ארצות, אחרי 2000 שנה. זה ממש פלא פלאות. זכינו לזה. בהחלט. מה אתה אומר לגבי הטענה שהבנתי שהיא די נפוצה היום בעולם הדתי, שהגלות לא נגמרה? זאת טענה שנובעת מזה שעם ישראל יש לו שאיפות גבוהות. הוא רוצה לראות את הכל מושלם, את הכל יפה, את הכל נקי. אבל בשביל זה אנחנו מתפללים בתפילת 18 3 פעמים ביום, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. למה צריך להתפלל על זה שתחזנה עינינו בשוב השם לציון? כי יש כאלה שלמרות שהשם שב לציון, הם לא רואים את זה, תחו עיניהם מראות. לפעמים זה קורה ולא שמים לב אפילו לדבר שהוא מול העיניים. עד כדי כך שהמדרש אומר, בשעה שמלך המשיח בא, עומד על גג בית המקדש, מלך המשיח על גג בית המקדש, והוא משמיע את קולו ואומר לבני ישראל, הגיע זמן גאולתכם. למה אתה צריך להגיד להם שהגיע זמן הגאולה? המשיח פה, בית המקדש בנוי. אבל היהודים הם שואפים כל כך גבוה. הם רוצים לראות את הכל כל כך מושלם, שעד שלא הכל מושלם, הם חושבים שהכל גרוע. אבל חס ושלום נאמר ככה. אנחנו פעם שמעתי
מאחד הרבנים, שאנחנו לא מתבלבלים בין 9 באב ליום ירושלים. יום ירושלים, אנחנו מודים על כל מה שיש, על זה שירושלים הולכת ונבנית לנגד עינינו. ו9 באב אנחנו אבלים על מה שעדיין אין. לחשוב שצריך להתאבל גם ביום ירושלים, לא להודות על מה שיש, או לחשוב שהכל מושלם, שתי הטעויות הן טעויות לשני הכיוונים, שתיהן לא נכונות. לא הכל מושלם, אבל ברוך השם, וואו, הכל ממש ממש יפה ונפלא. אז גאולה זה תהליך, אנחנו באמצע התהליך הזה, עוד לא הסתיימה הגאולה, אנחנו באמצע תהליך הגאולה. נשאלת אולי השאלה, למה הקדוש ברוך הוא יקבץ את עם ישראל חזרה לארץ ישראל? שאלת שאלה טובה, ולא למה הקדוש ברוך הוא יקבץ, אלא מקבץ. אנחנו ממש רואים את זה בעיניים. היום במדינת ישראל יש בערך 50% מהעם היהודי. ב-1890 היה 0.5%. בקום המדינה היה פה 600,000 איש, שזה כבר קצת יותר יפה. אבל הקדוש ברוך הוא מקבץ נדחי ישראל ב-100-200 שנים האחרונות בצורה מאוד מאוד מסיבית. לפי הערכות, בעוד 15 שנה, יהיו פה למעלה מ-75% מהעם היהודי. ולשאלתך, יש לנו פה תפקיד. זה לא רק איזה סוג של, טוב, סיימנו עם העונש, בואו נחזיר אתכם למקומכם. יש לנו פה תפקיד. יש טעות שחושבת שאנחנו פה כדי שאף אחד לא יציק לנו. הציקו לנו בגרמניה ובפולין וברוסיה בתקופת השואה. בואו נלך למקום שאף אחד לא יציק לנו. טוב, הקדוש ברוך הוא שולח לנו כל מיני רשעים מסביב שיזכירו לנו שגם פה אפשר להציק לנו. ויש כאלה שחושבים שאולי מבחינה דתית, שנוכל לעשות את המצוות בלי שום הפרעות. לא זה נכון ולא זה נכון. יש לנו תפקיד. הזוהר הקדוש אומר שעם ישראל בין האומות הוא כמו לב באיברים. הלב יש לו תפקיד. הוא זה שמזרים את החיות לכל האיברים. צריך את כל האיברים. והלב הוא זה שמזרים להם את החיות. האומות מחכות שעם ישראל יגיד את דברו. רק תשים לב, כל דבר שאנחנו אומרים, כל דבר שקורה בארץ ישראל, במדינת ישראל, הוא מתוקשר בכל המקומות בעולם. למה? כי האומות מחכות לשמוע מה שיש לנו להגיד. אנחנו צריכים להפסיק להתנצל ולהתחבא, ולהיות איזה מתחת לשמשייה. להאיר באור גדול. להיות שמש, להיות אור, להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא בעולם כולו. זה התפקיד שלנו. להיות אור לגויים, ממלכת כהנים וגוי קדוש. בעזרת השם שנזכה. אמן. יש משהו מאוד מאוד יפה בקיבוץ גלויות. כי קיבוץ גלויות זה חתונה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה שיתוף פעולה. הקדוש ברוך הוא מקבץ נידחנו, אבל אנחנו צריכים לארוז את המזוודות ולעלות על המטוס. זאת אומרת, יש לנו חלק בזה. כמו בגאולת מצרים, שהיינו צריכים ללכת צעד אחרי צעד ולצאת החוצה, לא מספיק שקדוש ברוך הוא פתח לנו את השערים ופרעה אמר, צאו מכאן. היינו צריכים לצאת בפועל. היו כאלה שלא יצאו. אז הזכות הזאת של כל מי שמאבותינו הקדושים, אבא ואמא שלי הקדושים, אבל גם אבותינו הקדושים, מימי הרמב"ן ועד היום, שעשו את הצעד ובאו לארץ ישראל, הזכות שלהם זה מה שאנחנו רואים לנגד עינינו. אז תודה לשם יתברך. תודה לכל העולים החדשים והוותיקים. תודה לכל מי שעשה את המאמץ לעזוב את עמו ואת מולדתו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, אל הארץ, אל ארץ ישראל, אל הגן עדן הזה שלנגד עינינו. ישנה נבואה מאוד ארוכה על קיבוץ גלויות בספר ישעיהו בפרק סמך. שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו באו לך. בנייך מרחוק יבואו, ובנותייך על צד תאמנה, וכו' וכו'. ואחד מהביטויים הכל כך יפים שמופיעים, מי אלה כעב תעופנה וחיונים אל ארובותיהם. אתם תעופו מכל הארצות כמו יונים, כמו עננים. כמו יונים? איזה יונים? אז רבי משה חלפון הכהן, שחי לפני בערך 100 שנה בג'רבה, בתוניסיה, הוא אמר דבר פלא. הוא אמר, אתם יודעים מה זה כיונים אל ארובותיהם? אנחנו רואים את זה בעינינו. זה המטוסים. תסתכלו מלמטה, הם נראים כמו יונים. אז עם ישראל חוזר כמו יונים אל ארובותיהם.
ממש, רואים את היונים האלה מלמטה, לבני כנף, מגיעים לארץ ישראל ומביאים את עם ישראל מכל קצוות תבל אל ארץ ישראל. קיבוץ גלויות הוא יכול לבוא מכמה סיבות. למה אנחנו עולים לארץ? הרב קוק אומר שיכולות להיות 3 סיבות. סיבה ראשונה, זה בגלל שהגויים מכים בי, אז אני בורח משם, מהאש והתופת של גרמניה, ובא לארץ ישראל. אפשרות שנייה, זה כי טוב יותר בארץ ישראל מאשר במקום ממנו אני בא. יש לי סל קליטה וסל עלייה, וברוסיה המצב לא כל כך טוב, אז עדיף לבוא לארץ ישראל. והסיבה השלישית היא בגלל שהקדוש ברוך הוא קורא לי לארץ ישראל. כי זאת ארץ הנבואה. זאת לא ארץ העבר שלנו, זאת ארץ העתיד שלנו. נכון, זה גם ארץ העבר. אבל אנחנו באים לפה בגלל העתיד שלנו כאן. יש לנו פה תפקיד, יש לנו כאן משימה, יש לנו מה לעשות כאן בעתיד. אז אנשי העתיד יודעים ומבינים שכדאי ונכון לבוא לארץ ישראל, כדי לקיים את המשימה שלנו כעם ישראל. בהקשר הזה, אנחנו רואים גם בין הגויים שלא האמינו שיש דבר כזה, קיבוץ גלויות. כך אמר ב-1850, 100 שנה לפני קום המדינה, גבריאל רייסר, שופט בית המשפט העליון בגרמניה. יהודי המעדיף מדינה ועם שאינם קיימים, מדינת ישראל ועם ישראל, על גרמניה, מן הראוי לשימו תחת הגנה משטרתית. לא משום שדעותיו מסוכנות, אלא משום שברור כי הוא מטורף. זה מתוך ספר הנבואה של הרב שמואל אליהו. ועוד שם, אנחנו רואים אפילו מבין היהודים, הרפורמים בנו את הפלג שלהם בוועידת פיטסבורג על ההנחה הזאת. אין אנו רואים עוד עצמנו כעם, אלא כעדה דתית, ועל כן אין אנו מצפים לא לשיבה לארץ ישראל, ולא להחזרת אלו מן החוקים הנוגעים למדינה יהודית. ומהרבנים הרפורמים באמריקה, יצחק וייז, שיגעון רגעי של נפשות חולות. אמריקה זה ביתו, זה עם ישראל שלו. הוא רואה את המשוגעים שרוצים לעלות לארץ ישראל כשיגעון נפש. אז השיגעון הזה הוא לא שיגעון, והנה הוא מתרחש לנגד עינינו. תודה להשם. תודה לך הרב עמיחי שוקרון על השיחה החשובה שממנה למדנו היום על הייחודיות הפילית של הגלות וקיבוץ הגלויות של עמנו כפי שנובע לנו בנבואות התורה. תודה לכל המאזינים שלנו, אני ירין לוי, ועד כאן הפרק בפודקאסט נבואות שהתגשמו. פרקים נוספים ניתן לשמוע באתר כל האוניברסיטה ובאפליקציות הפודקאסטים.